כן רבותיי, לדבר היום בעניין של בתי המקדש שנחרבו. עוד בזמן שיוסף ובנימין נפגשו, כבר בכו על החורבן בית המקדש שעוד כמה שנים יחרב. איך ידעו שיחרב בית המקדש? מניין, מי גילה ליוסף שיחרב בית המקדש? כתוב ברש"י, ויפול על צווארי בנימין אחי ויבק, ובנימין בכה על צוואריו. מה פירוש צווארי? שתי צווארים. וכי יש לו לבנימין שתי צווארים? יש לבן אדם צוואר אחד. אז כתוב ויפול על צווארי שתיים, בנימין אחי בהם. אומר הרש"י, הכוונה על שני בתי מקדש שעתידים להיות בחלקו של בנימין. כל אחד מהשבטים לקח חלק בארץ. בנימין לקח חלק של בית המקדש, זה היה בחלקו של בנימין. ועל שם היו שתי בתי מקדש, בית מקדש ראשון ובית מקדש שני, ושניהם נחרבו. ועל זה הוא בכה יוסף שהוא נשק את בנימין, שמנפל על הצווארים של בנימין. ובנימין בכה על צוואריו, בנימין בכה על צוואריו של יוסף, על מה בית המקדש של משכן שילה, שעתיד להיות בחלקו של יוסף הצדיק, שגם עתיד להיחרב. מה זה החורבנות האלה? זה חרב, בתי מקדש חרבים, משכן שילה חרב. אלא רבותיי, מגלים לנו האחים הקדושים, יש כאן יסוד גדול. הם ראו הפירוד שהיה ביניהם 22 שנה בין האחים, היום הם נפגשו. הם גילו לנו האחים שלמה באמת הפירוד שהיה? שנאת חינם. והם בחרו מראש כבר על השנאת חינם שהיה ביניהם, שעתיד בגלל זה ששתי בתי מקדש שהם יהיו בחלקו של בנימין, הם יחרבו. בגלל שנאת חינם שהיה בינינו. 22 שנה לא ראינו אחד את השני. גרמנו לאבא צער. 22 שנה אבא בוכה. וכל זה בסוף מגלים, זה השנאת חינם. לא היה אמיתי. הנה יוסף הצדיק, כל החלומות שלו היו אמיתיות. וסתם סנינו אותו. ובאמת כל מה שהוא דיבר עלינו זה לא היה בשביל שהוא שונא אותנו. רק עכשיו הם מגלים את זה. למה לוקח זמן לבן אדם להבין שהשכן שלו באמת הוא לא מתכוון לרעתו, שהחבר שלו לא מתכוון לרעתו, שאשתו לא התכוונה לרעתו? לוקח לו זמן להבין את זה. דיברתי עם מישהו שהתגרשו. שאלתי אותה, נו, מה קורה? לא, היא רוצה אותו. מה קרה? אני מרגישה שאני טעיתי. אז מה עשית עכשיו? חשבת שהוא טועה, והאשמת אותו, ואמרת שהוא לא בסדר. עכשיו את אומרת, אני טעיתי. זאת אומרת, רק עכשיו, אחרי שהתגרשת, את אומרת, מתחילה להסתכל אחורה ולראות כמה באמת. לפעמים בן אדם לא רואה. מקי עין, הוא לא רואה בעיניים באותו רגע להצדיק את האישה, או האישה להצדיק את בעלה. לא. השנאה גורמת שבן אדם מתפרד. ולכן 22 שנה היו בפירוד. עכשיו כשנפגשו, הם בחרו. ומה רבותיי הם גילו לנו אחים? יוסף, מה גילו לנו אחים? תגלית. מה התגלית שגילו לנו? ליפול אחד על השני ולבכות אחד על הבית מקדש השני. למה הבית מקדש שלך נחרב? זה בוכה על בית המקדש שלו. אמר, זה התיקון. השנאת חינם של אחד על השני, התיקון הוא, תבכו אחד על השני. מהיום תדאג, תנשק את החבר שלך, את אח שלך, ותבכה עליו. מה חסר לו? מהיום תתקן. איך מתקנים? על ידי שבוכים אחד על השני. אבל יש כאן יסוד גדול. מצד אחד בחרו, בגלל שנאת חינם נחרבו בית המקדש. מצד שני יש גם את התיקון. התיקון הוא לחבק אחד את השני. לאהוב אחד ולדאוג מהיום אחד לשני. הוא בוכה על בית המקדש שלו, וזה בוכה על בית המקדש שלו. להראות לך את האהבה שיש ביניהם. רבותיי, כל מה שקרה עם האחים, עד היום זה מתגלה. כתוב שעם ישראל סבלו במצרים.
אבל לכאורה, הקדוש ברוך הוא בא והעניש את פרעה, ונתן לו מכות ומכות. השאלה נשאלת, מה שם פרעה? אלוקים אמר, יעבדו במצרים עבודת פרך, שישעבדו אותם בני ישראל, את בני ישראל בפרך. המצרים עשו בדיוק מה שכתוב. מה כתוב? עשו, העבידו את בני ישראל. אז למה המצרים קיבלו מכות? למה קיבלו עונש? העשר מכות קיבלו המצרים, הרי הקדוש ברוך הוא גזר שעם ישראל יעבדו בפרכת במצרים. רבותיי, יש כאן עוד יסוד חזק מאוד. נכון שהקדוש ברוך הוא גזר שהם יעבדו במצרים בפרך, אבל לא יעבידו אותם בצורה אכזרית שלקחו את הבנים וזרקו ליאור, ולקחו אותם ושמו אותם בתית, ושחטו אותם וחתכו אותם, ורמד מה עשו להם, וטובל בדם שלהם. הוא אומר, זה מגיע לך מכות. ועם ישראל בסוף נגאלו, והקדוש ברוך הוא נתן להם מכות. השם ייקום את דמם. וככה הקדוש ברוך הוא גם ייקום את דמם של האויבים שלנו. נכון, קיבלנו מכה. היה מגיע משמיים מכה. שהמחבלים האלה, ישמעאל, יעשו לנו צרות. מה כתוב? ישמעאל, יעשו לנו צרות, וישמעאל. אבל צרות כאלה, מלא תעשו, אבל ככה, לחתוך אנשים, נשים, ילדים, לחתוך ראשים, לחתוך זה, מה זה, מאכולת בשר? אשקו, זה, בית, היי, בית מטבחיים, חותכים חתוך, אשקו, ככה עשו לנו? אומר הקדוש ברוך הוא, עוד יקום את דמם שעזה תחרש. כתוב בנביא, עזה תחרש, נכון? תחרש, ככה, יעני תהיה שממה. אז אתה תשמם, תהיה שממה בעזרת השם. למה? תחרב, תחרש, כן. ככה כתוב בנביא, יש איזה פסוק בנביא. זאת אומרת, תישאר שממה ותחרב. וזה באמת מגיע להם. הקדוש ברוך הוא ייתן להם, השם ייקום את דמם של כל אלה שנרצחו מסכנים. כולם יהודים, כולם טהורים, כולם עלו בקדושה. שרה, אתמול הייתי בהזכרה של אחד החטופים שהרגו אותו המחבלים. משה טולדנו, אליה טולדנו. בנביא עמוס. איך כתוב שם עזה? תחרש, תחרש. טוב. על כל פנים, הוא הלכתי לנחם את האבא, שעל הבן שלו שרצחו אותו שם באחד מהחטופים, קוראים לו משה טולדנו. אז אמרתי לו, נו משה, מה אתה אומר? הוא אומר, תראה, אני יודע שהכל משמיים, ואני קיבלתי באהבה, קיבל את זה באהבה, והוא יודע שהבן שלו עכשיו נמצא במקום טוב בגן עדן. כמה הוא אהב לעזור לשני. הילד הזה שהלך, אליה קוראים לו, אליהו, כמה בן אדם היה כל כך טוב לעזור, לתת, לכבד, איך ככה לקחו אותו, רצחו אותו, המנובלים האלה. הוא אומר, עוד השם יקום את דמם. אבל הוא קיבל את זה באהבה, והוא ממשיכים להאמין בהשם עם כל הכאב ועם כל הצער שהבן שלו ככה הלך, אבל אתם רואים אותם חזקים. אתה רואה אותו, הוא נותן לך מוסר, אתה רואה שהוא מתחזק. הוא אומר, לא לדבר פה פוליטיקה, לא לדבר פה, מישהו רצה להגיד לו, אולי אלה השמים שזרקו את הילד שלך מהתלמוד תורה, יעני. הוא אומר, לא, כולם בסדר, הם בסדר, זה בסדר, אנחנו לא מדברים פה. אחד הוא העורך דין, הוא גם אומר, מישהו רצה לדבר איתו משהו על... אמרו לו, פה אני לא מדבר על דברי חולין, רק דברי תורה. ממש, אתה רואה אותם, כל כולם, יש להם אמונה חזקה. זאת אומרת, המכה הזאת הייתה כדי לעורר את עם ישראל, שעם ישראל יעשו תשובה לפני שנגאלים. כתוב, אין ישראל נגאלים אלא בתשובה. לכן אנחנו עכשיו כולנו נתחזק, כולנו נהיה בתשובה שלמה. לפני הגאולה, נתחזק כל אחד ואחד. הרב קוק, הבנתי שהוא חולה, הוא בבית חולים או בבית? במעיים. במעיים, וואי. הצדיקים סובים במעיים, שיהיה רפואת הרב קוק. דוב קוק בן שושנה, שיהיה רפואתו השלמה והמהירה. דוד בן רבקה, רפואתו השלמה והמהירה במהרה. ייתן להם הקדוש ברוך הוא בריאות שלמה ואיתנה עם כל חולי עם ישראל, וכל הפצועים, החיילים שנפצעו בצבא. ייתן להם הקדוש ברוך הוא רפואה שלמה, רפואת הנפש ורפואת הגוף, וכן יהי רצון, ונאמר אמן.